ברגע שיהיה מקור הזאת שפעם אני מיכל, ממש מפתיעה, היום אני אלמד אתכם איך לזייף צחוק. בואו נתחיל. דבר ראשון, להיזכר בבדיחה ממש מצחיקה שמישהו סיפר לכם. קל קלי קלות. דבר שני, לחשוב על משהו שממש מצחיק אתכם. גם קל. דבר שלישי, לדמיין משהו מצחיק. דבר רביעי, להתאמץ לזייף את הצחוק שלכם במלאכותיות, גם כשלא מצחיק לכם. כמו למשל, אם מישהו מספר לכם בדיחה ממש לא מצחיקה ולא נעים לכם שלא לצחוק, אז אתם פשוט... לא, אבל תעשו את זה ממש בהתאמצות. כאילו, מה שהוא סיפר לכם זה באמת מצחיק, אז תזייפו את הצחוק שלכם בצורה אמיתית. ואז זה לא יצא סתם כזה, אל תגרחכו, באמת תצחקו. אתם שחקנים, אתם צריכים לזייף את זה בצורה טובה. דבר... חמישי, לנסות לחכות צחוק של מישהו אחר, אבל לא בהגזמה. חיקוי זה גם משהו ששחקן יכול להשתמש בו, בייחוד אם אתה טוב יותר בלחכות אנשים, אם אתה חקיין. אז כן, רק לא להגזים יותר מדי. אם זה, כמובן אני מתכוונת במשחק, אם אתה מופיע או שאתה באודישן, אז תנסה שהצחוק שלך יהיה טבעי. אם זה בהצגה, בדרך כלל זה תלוי גם בקטע, כי יש קטעים שמבקשים שהשחקן ישחק את זה בצורה overreacting, ממש כזאת מצחיקה וגדולה, וזה ממש תלוי בקטע, אבל בדרך כלל בטלוויזיה הצחוק שלך צריך להיות מאוד טבעי ואמיתי. שש, לדמיין כאילו מישהו מדגדג אתכם באותו רגע. כן, יש כאלה שיכול להיות שיצליחו, יש כאלה שלא. זה נשמע ממש מפגר, אני יודעת, אבל זה באמת עובד, ואני חושבת, כדאי לכם לנסות את זה. תנסו את זה, אני חושבת שזה הטיפ בין הכי טוב כאן. ואחרון חביב, פשוט לחייך ולהזיז טיפה את הכתף. את הכתפיים, כאילו אתם צוחקים אבל בלי קול. אז כן, זה כאילו סוג של גיחוך, אבל סוג של אשליית צחוק, כדי שיראו שאתם כן צוחקים. אז זה כל העצות שיש לי, אני יודעת שזה לא הרבה. אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, תרשמו לי בתגובות אם יש לכם טיפים למטה, לכל מיני דרכים איך לזייף צחוק. כי אני אשמח ללמוד, וזהו, אני מקווה, כמו שאמרתי, שיהיה לכם יום נפלא, ביי רוש!